זה קרה לי בנסיעה בקנגו לבנה. הכל התחיל בנסיעה מפתח תקווה לחולון. שמעתי רזי ברקאי ושמתי יד על החלון, ורק רציתי להעיר, אני לא אוהב ולא מוכר שמסמסים באמצע נהיגה. פתאום צלצל הטלפון, היא נשמעה כמעט בוכה, אמרה שהיא מחפשת את הדרך לבריכה. חשבתי זה מקרה פשוט ובטח לא יהיה נחוץ פה לסמס באמצע נהיגה. אמרתי לה תפעיל ווייז, אמרה לי אבל אין לי ווייז. אמרתי לה אז גוגל מפ, אמרה לי מה זה גוגל מפ, ואז נהיה במקוטה כי נגמרה לה הקליטה, זה התנתק באמצע נהיגה. ואז קרה דבר נורא, קיבלתי 4 הודעות, כתבה שהיא בסטרס היום, היה גם סמיילי עם דמעות, שאיזה גבר כלשהו יגיד לה לפנות שהוא אז תסמס מהר בחזרה. תבינו, לא הייתה ברירה, היה אצלה פרבי כחול, ואם לא יענה מהר זה יסתיים בריב גדול. אז שמתי את הטלפון מיד על ברך שמאל, התחלתי לסמס באמצע נהיגה. כתבתי לה 3 מילים אבל כולן היו טעות, החליקה לי האצבע בין נשים לדלת מם, והיא דופזה מן מקלדת, עושה רושם שהיא לא מותאמת לסימוס באמצע נהיגה. הרמתי את הראש ובום נכנסתי בעמוד חשמל, הוא לא היה שם קודם או שכן, זה לא חשוב בכלל. בכל מקרה ראיתי שבעצם קצת הייתי שסימסתי לה באמצע נהיגה. עכשיו אני יושב בגבס 2 רגליים וגנד, ויש לי גם על הצוואר ריגול כזה קוראים לו סד, והיא אומרת אשמתי אז שלמן קצת מי אשתי לא לסמס באמצע נהיגה. מוסר השכל חייב לבוא וכאן הלקח די ברור, אשתי תמיד צודקת גם אם אין שום קשר לסיפור. מכל מקום חשוב לזכור אולי רק חוץ מברמזור לא לסמס באמצע נהיגה. פם פם